את רשימת הנושאים לתוכניתנו, המחסומים נופלים עם הרב שמואל אליהו, אנחנו לרוב עושים בהתייעצות משותפת. רק שאת הנושא הקרוב בחר הרב שמואל בכבודו ובעצמו, והנושא הוא הרבי מלובביץ'. בתוכנית הקרובה אנחנו נדבר עם הרב שמואל אליהו על היחסים המיוחדים שהיה בין הרב אליהו לרבי מלובביץ', על איך זה פוגש אותנו, כל אחד ואחד מעם ישראל, ועל הגאולה שמסתבר שקרובה ממש. שלום הרב. שלום. דרכנו בתוכנית החדשה, כבר אפשר להגיד ישנה, ברוך השם, כמה פרקים, כמה וכמה פרקים מאחורינו, בעזרת השם שיהיו גם לפנינו. אבל הנושא הקרוב, אני מודה שכשהתכוננו אליו, הוא הפתיע אותי שזה הנושא שבו, שעליו הרב רוצה לדבר. דיברנו על ארץ ישראל, דיברנו על עם ישראל, דיברנו על חגים, על מועדים. הנושא הבא, לבקשת הרב, הוא הרבי מלובביץ'. אני אגיד, אני לבושתי, אמרתי, הרב שמואל אליהו, בנו של הרב מרדכי אליהו, ירצה לדבר על דמויות אחרות, לאו דווקא הרבי מלובביץ'. והנושא הזה מאוד מאוד הפתיע אותי, ואני אתחיל מהסוף. איפה התחיל הקשר שלך והחיבור שלך לרבי מלובביץ'? איפה התחיל? אני לא יודע, אבל אני יכול לציין שתי נקודות ציון מאוד משמעותיות. שפעמיים זכיתי להתלוות לאבא לפגישות שהיה לו עם הרבי מחב"ד. אולי עוד איזה נקודת ציון. אני זוכר שפעם הוא התקשר לאבא ממש חצות לילה. במקרה, הייתי בבית, במקרה הרמתי את הטלפון. הוא אומר לי, מדבר מנחם מדל שניאורסון, אפשר לדבר עם הרב אליהו. אני לקח לי קליק שנייה לדעת, להבין שזה הוא באמת. ובאתי את השיחה לאבא. אבא דיבר איתו, אני לא יודע מה דיברו, גם לא שאלתי. ואחר כך אמרו, הרבי דיבר עם הרב? אף פעם לא שמענו שהרבי מחב"ד דיבר עם הרב. היה ביניהם קשר מדהים, מדהים. אני לא חושב שלרבי היה קשר מדהים ככה עם מישהו. כך סיפרו לי, הייתי בכנס השלוחים לפני שנה, בחב"ד, שכל השלוחים וכל העם מתכנסים, ביקשו ממני לבוא, ואמרו לי שם כל המזכירים של הרבי, שמעולם לא היה אדם שהרבי כיבד אותו כל כך כמו שהוא כיבד את הרב. ואני חושב שגם כן זה היה הדדי, כי הרב כיבד את הרבי מאוד, מאוד, מאוד. אז בתור הבן של אבא שלי, של הרב אליהו, זה אדם ענק. אני לא יודע אפילו אם אפשר לומר אדם, זה כאילו מטאור. מטאור שאני לא בטוח שכולנו באמת עומדים על סוף גדלותו. והוא מאוד משמעותי, ואני גם מדי פעם קצת לומד מהשיחות שלו, כי יש שם דברים מדהימים, הדברים מדהימים. אגב, הסתכלות מאוד מעניינת על מה שקורה כאן בדורנו ובארץ ישראל, כי כמו שכולנו יודעים, תראה, הוא לא היה פה. לא דרך פה, פיזית. אבל היה פה לגמרי. זה כמו שאנשים היו שואלים אותו שאלות לפעמים, אז הוא היה קולט מרחוק את המציאות שלהם, והיה נותן להם תשובה מדויקת. כל אחד וזה, יש על זה אלפי סיפורים מפתיעים על אנשים פרטיים כאלה ואחרים. אז פי אין סוף פעמים, כך הוא היה ביחס לארץ ישראל. מעורב לחלוטין עם כל מה שקורה פה. ולא רק פגישה עם ראש הממשלה פה, או עם השר או עם הנשיא וכו', או שלמות הארץ, אלא הסתכלות מדהימה על מה שקורה כאן בארץ ישראל ב-70 או בשנים האחרונות או יותר. וכשאני למדתי את מה שהוא כותב, אני פשוט, לא יודע, איזו מין תחושה הייתה לי של כבוד פי אלף, שאתה לומד את התורה שלו ואתה
פתאום מבין יותר לעומק את הדברים שהוא אמר. מדהימים. ועדיין, דווקא בגלל זה, המעורבות הכל כך גדולה של הרבי מלובביץ', ואנחנו יודעים שנשיאים וראשי ממשלה, וגנרלים, אלופים, רמטכ"לים, רכבת אווירית שלמה מגיעה אליו לביתו ב-770, והוא עצמו שולח אלפי יהודים לעלות לארץ. כמו שאמרת, כף רגלו לא דרכה כאן. לא תמוע בעיניך? פעם היה תמוע בעיניי. אחרי שלמדתי יותר להכיר את המקום שבו הוא חי, לא, לא תמוע. מי אני שאסביר את הרבי? אבל ראיתי שיש לו תפקיד עצום שם, כמו משה בשעתו, שלא זכה להיכנס לארץ, כיוון שהעם שהיה איתו, נגזר עליו להיות בגלות, נכון? אז גם משה נשאר איתם, ועתיד לבוא בראשם. ככה גם הרבי. אתה רומז שזה לא מבחירה? אני חושב שזה מבחירה גמורה. כשציבור של כל כך הרבה אנשים תלוי בו, ועוד לא בשל לעלות לארץ. לצערנו, זה מה שהיה. מישהו צריך להחזיק אותו ולתת לו את הדחיפה לעלות לארץ. זה כמו הרב חובל שאומר, אני אצא ראשון מהספינה ואשאיר את כולם לטבוע? מה פתאום? אני אצא אחרון, אני אדחוף את כולם שיכנסו. וזה מה שהוא עשה. בעיניי, זה שהוא עלה לארץ, זה פשוט מסירות נפש כמו משה. כי אתה אומר שאולי מבחינת הרצון והחיבור לארץ ישראל, זה היה שם, אבל לא הוא לקח על עצמו תפקיד. לא אולי, בטוח. הוא פשוט מסר את נפשו. גם לשלוח שלוחים, כמו שאמרת, אלפים לארץ ישראל. לשלוח אנשים לארץ. ולהתערב ולעשות... והיו עיניי וליבי שם כל הימים. עיניי וליבו היו בארץ ישראל כל הימים. כל הימים. כי פשוטו, לא בספק. אני עברתי על עשרות שיחות שלו, אולי מאות. אתה יכול לראות כל שיחה שלו. מדברת על גאולה, על ארץ ישראל, על איך להביא משיח, מה צריך לעשות להביא משיח. התבוננות מדהימה על כל מה שקורה בעולם, איך הוא קשור למה שקורה בארץ ישראל. פשוט זה לא שסיסמה. כי פשוטו, מי שיפתח... יש כאלה שפותחים אגרות קודש לדעת באופן פרטי, האם צריך לקנות, להתחתן או לקנות דירה או לא. כן. תפתח אגרות קודש לא בשביל סימנים, לראות מה כתוב פשוט. אז תראה ש... מה באמת גישת הרב לגבי סימנים? ללמוד ברור שאין על זה עוררים, שזה מבורך ו... אני לא יודע, זו שאלה פרטית, אני לא רוצה לגעת בה. אין ספק שהספרים שלו יש בהם קדושה מיוחדת, שכינה מיוחדת. גם עליו ועדת הדרך אגב, תוך כדי הדיבור, אמרת אדם, ואז... אמרת, תוך כדי שטף הדיבור, זה לא אדם, זה... ואולי לא נתעלם מהפיל הלבן שבחדר. באף חסידות לא משייכים לאדמור, נקרא לזה... תכונת משיח. תכונת משיח, תודה על ההשלמה. רק בחסידות חב"ד אתה יכול לראות זרם משיחיסטי וזרם לא. למה דווקא שם זה קורה? ואיך הרב מתייחס לפנים תנועה הזאת? תשמע, הוא, בשנים האחרונות שלו, דיבר הרבה על המשיח, על הגאולה, על החובה של כולנו לפקוח את העיניים ולראות שאנחנו בדורו של משיח. הדבר היחידי שמעכב את הגאולה זה שהיהודי יפקח את העיניים שלו כדבעי ויראה שאנחנו נמצאים כבר ממש בתוך הגאולה ממש. כל מיני ביטויים מדהימים, שאגב, כמעט בכל שיחה שלו. כל שיחה שלו דיבר על זה. אז מטבע הדברים, בסופו של דבר, החסידים, עשרות אלפי החסידים שנמצאים בעולם, הבינו שהרבי מכוון את כולם לתודעת הגאולה שאנחנו לא, שלא עומדת על הפתח, שנמצאת. בפועל ממש, הוא כותב שיהודי רק צריך לפתוח את העיניים לראות, לפתוח את, כמו שכתוב ביציאת מצרים, ולא נתן השם לכם לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה. זה נאמר להם בסוף שנת ה-40. 40 שנה הם לא פותחים את העיניים, וכשהם פותחים את העיניים סוף סוף, ואת הלב, את האוזניים, אז הם זוכים להיכנס לארץ ישראל, וזוכים להיקרא עם, ואת היום אמר... והשם אמירך היום לא להיות לו לעם. רק כשהם פוקחים את העיניים, השם
מגדל אותם להיות לא לעם. אז אני מבין, אז הרב תובע מהדור לפקוח את העיניים, מתוך הבנה של הסתכלות של העם, היא זאת שתקרב את הגאולה, אבל אתה אומר שאולי פה תמון, אני אולי אכניס לך מילים לפה ותתקן אותי מטוי, אבל אולי פה תמונה הטעות לבוא ולהגדיר אותו משיח? הוא בעצמו אמר על עצמו כמה פעמים שהוא לא משיח. אני יכול לקרוא לך דברים שהוא כתב כמה פעמים. בשנת תפשנון א' הוא כותב ש... עדיין לא פעלו ביאת משיח צדקנו בפועל ממש. זה אולי יכול להתפרש כעדיין לא הגיע השעה שאני אתגלה. לא, הוא יכול, אפשר לומר כל דבר, אבל זה מה שהוא כותב. אי אפשר להכניס בפיו דברים שהוא לא, הוא אף פעם לא אמר על עצמו שהוא משיח. הוא אמר מפורש, משיח צדקנו עומד לבוא תכף ומיד, אבל עדיין לא בא בפועל. ולכן צריך השתדלות של אחרונה של כל אחד ואחד מישראל להביא את המשיח. אי אפשר להגיד, הנה הוא המשיח ובא. כשהוא בעצמו אומר, לא פעם אחת, כמה פעמים, משיח עדיין לא בא. אבל הוא אומר משהו אחר. מאוד חשוב, מאוד חשוב. הוא אומר, יש שני שלבים בביאת משיח. כמו שזה הגיוני. יש שלב ראשון, שבו בא משיח העולם ולא יתגלה. כאילו, הוא ישנו, אבל לא יודעים עליו. כן, שרוחו נולדה, נשמתו נולדה. הוא אומר, וזה הדבר הכי משמעותי. למה? כי זה נוגע בכל אדם בעולם. כל אדם בעולם מרגיש את התשקיף של הנשמה הגדולה שמגיעה, כי זו נשמה כללית, אז זה נוגעת בכל אחד. וזה מה שמניע את האנשים לפעול. אז למשל, זה מה שמניע את היהודים להיות לארץ ישראל, זה מה שמניע את היהודים לנצח במלחמות, זה מה שמניע את אומות העולם להתעדן ולהפסיק עם המלחמות ולהתחיל עם חסד. זה מה שגורם לאומות, הוא כותב את זה בהקשר של פירוק הנשק הגרעיני בעולם. זאת אומרת, פירוק הנשק הגרעיני בעולם, הסכם סטארט אחד שהיה בשנת תשנ"א, אני חושב, שבמסגרתו פורקו 80% מכלי נשק הגרעיניים בעולם, הוא אומר, מאיפה זה מגיע? מרוחו של משיח. שפועמת, לא רק בקרמלין, אלא בכל העם הרוסי, בכל העם האמריקאי, ובכל עשרות המדינות שהשתתפו באותה אספה, של בחיתתו חרבותם לעתים. הוא אומר, זה מאיפה זה מגיע? זה לא שהמשיח בא בפועל ואמר להם כך וכך תעשו, אלא זה רוחו של משיח שמפעמת בלב כל האנושות. וזו ראייה מדהימה להבין תהליכים עולמיים שהם פועלים מאותו כוח. הקשר בין הרבי מלובביץ' לרב אליהו, לאבא, קשר שידוע גם כתוב בספרים לאחר פטירתו של הרב אליהו באביהם של ישראל, וגם מאחורינו נמצאת תמונה יפהפייה, אי אפשר שלא לראות את האור בפניהם של הרבי ושל הרב אליהו. אתה יודע מה הוא אמר לו פה? אז זאת השאלה, תודה שהקדמת אותי. אתה יודע מה הוא אמר לו פה? בטח. הרבי אמר לאבא, זה בפגישה האחרונה, אבוא לבקרו בהיכל קודשו. היכל זה שם מאוד מיוחד, כן? ואבא אמר לו, ברוך הבא. זה ידיים פרוסות, ברוך הבא. הרב אליהו נמצא בביתו, כן. והוא זה שאומר לו ברוך הבא. כן. כי הרבי אומר, אני אבוא לבקר אותך בארץ ישראל, כן, בהיכל כן. קודשך. אומר, כל מסתכל מהצד, זה נראה שהרב אליהו מארח את הרב, כן. את הרב מלובביץ'. זאת פגישתם האחרונה, לאחר מכן הייתה עוד שיחה? לא, זו הפגישה האחרונה. אז נחזור שנייה לשיחת הטלפון. אמרת שאתה לא ידעת, אתה לא יודע מה נאמר בה, עד לרגע זה? עד לרגע זה. אתה לא יודע מה נאמר בשיחה הזאת. ברור לי מה היה הנושא. מה היה הנושא? עם ישראל. גאולתם של ישראל. ומה, זה איזה התייעצות בין שני אנשים שלוקחים אחריות על עם ישראל איך להביא את הגאולה? מה שניים כאלה יכולים לדבר על גאולת ישראל שישליך הלכה למעשה? כי ברור שלא מדובר באנשים שסתם מרימים טלפון לשיחות סרק. אין שם רגע אחד של סרק, זה ברור לכולנו. כן. מה קורה בשיחות כאלה?
אתה יודע שמישהו שאל את הרבי, אחד המזכירים שלו, מה היה בשיחה? אז הוא כל כך, הוא אמר לו, לא יודע אם אפשר לספר כל כך, הוא אמר לו, צא החוצה. כאילו, אין לך רשות, זה לא דבר שקשור אליך. זה דבר כל כך ניסה ורם, שהאמת היא, אני נזהרתי, אני לא שאלתי. אבל זה היה ברור לי לחלוטין שזה דבר מאוד עליון, מאוד ניסה, מאוד רם. וכל אחד צריך לדעת את המקום שלו. זה לא המקום שלי. על אף שאתה אומר שזה לא היה מקרי שאתה זה שענית לטלפון, שנכחת באותו זמן. כן. אני קצת קרוב, אבל זהו, לא יותר מזה. וגם הייתי יודע, אני לא בטוח שיש לי רשות לגלות. אבל אין ספק שזה דברים העומדים ברומו של עולם. זה דברים שקשורים לעם ישראל, לתהליך הצמיחה הפלאי של עם ישראל. שזה היה ראש מעייניו של הרבי וראש מעייניו של אבא. שזה כמובן קשור לארץ ישראל, וקשור לעם, וקשור לתורה, וקשור לגאולתם של ישראל. אני חושב שמה שיפה לראות, כי אתה מדבר על הרבי מלובביץ', ופתחתי עם זה ברמיזה, וזה הולך ומתחזק לאורך השיח בינינו, זה האהבה העצומה שיש לך, ויראת הקודש שיש לך כשאתה מדבר על הרבי מלובביץ', ואני כל כך אוהב לראות את זה, ואני חושב שכל אחד בעם ישראל בסוף רוצה להתחבר לכל מקור קודש שהקדוש ברוך הוא השפיע דרכו, שפע וחוכמה. זאת אומרת, אני מרגיש שאנחנו בדור של אנשים שרוצים לינוק מהכל. אם עד לפני כמה שנים מאוד מאוד הייתה אווירה של קירות ומחנות, אני לא רוצה להגיד חסידויות, כי כל חסידות עומדת בכבודה, יש מעין תחושה של אנשים עכשיו רוצים לינוק מכל חוכמה. אני רואה סחף של אנשים לציון של הרבי בקווינס, ואני רואה סחף של אנשים לאומן, ואני רואה סחף של אנשים שקונים את הספרים אביהם של ישראל כדי לקרוא על הרב אליהו, וכולם רוצים לטעום מהכל ולראות כי טוב השם. ואני חושב, כשאני רואה אותך מדבר ככה על הרבי מלובביץ', יש בזה מעין לימוד על דרך נכונה לעם ישראל. אל תמדרו את עצמכם. אני חושב שמי שידע על האהבה ביניהם, אגב, גם היה עוד איזה צד שלישי לצלע הזאת. לצלע של ביניהם? כן. והיא? הבבא סאלי. הייתה אהבה עצומה בין אבא לבין הבבא סאלי, ובין הבבא סאלי ובין הרבי. הייתה ביניהם אהבה עצומה והערכה עצומה. ומי שמסתכל על זה, אותה תורה. זה בכלל לא משנה שהוא אשכנזי וזה מרוקאי וזה ספר, זה בכלל אין, זה בכלל אין, זה לא, אתה אומר מחיצה, זה נשמע מילה קצת גסה. אין כלום, אין שום איזשהו מסך שמפריד ביניהם. כולם, מה שהיה חשוב להם זה רק התורה. זה באמת שם התוכנית דרך אגב, המחסומים נופלים. כן, אבל זה המציאות, ככה היה ביניהם. שום דבר, נקי. ממילא זה אהבת עולם. בהמשך לשאלה הקודמת על זה שאנשים רוצים באמת לינוק מתוך כל תורה גדולה. האם מצד האמת, כמו שלעתיד לבוא אנחנו יודעים שיחזרו השבטים להתגלות, וגם בעבר היה 12 השבטים, האם נכון שכל אחד יצמד לחסידות מסוימת, או דווקא הפוך? לך, כאילו, יותר מלהעמיק בדרך מסוימת, לך ותלמד עוד ועוד, כי תורת חיים היא, והקדוש ברוך הוא השפיע שפע דרך כל אחד. מהי הדרך הנכונה לדעתך? אני חושב שזה בדיוק מה ששלושתם לימדו אותנו, זה הדרך הנכונה. כל המחיצות הן מחיצות של גלות. שבגלות היינו עם מפוזר ומפורד. ותהליך מרכזי בגאולה, הבסיס, אולי הראשון לגאולה, זה ועשית אותם לעם אחד. שככה נאמר ביחזקאל, שלוקחים את שני העצים של יוסף ויהודה ומחברים אותם לעץ אחד, וזה מצמיח את עם ישראל. או לפני כן, כל התיאור של הקדוש ברוך הוא נותן רוחי בכם וחייתן, לפני כן, כל העצמות מתחברות, מסתדרות יחד, קוראים עליהם אור ובשר וגידים. זאת אומרת, לפני שאתם רצים להיות 12 שבטים, תהיו רגע עם אחד, אחר כך נדבר על ובתור עם אחד, נכון? יש ידיים עם אחד. ורק כשאתם עם אחד,
אז אפשר לתת בכם רוח ולחיות, כמו אדם הראשון, כאילו. הרי שאתה מחבר את כולו, את כל ה... מקבץ את כל הפרום, ואתה יוצר יצירה אחת, אז אפשר, הוא יכול לקום ו... אבל אם להודות על האמת, וסליחה שאני מקשה, זה לא המצב הרווח בבתי המדרש שאתה רואה היום. אתה יכול... זה הולך, לק... הולך וקורה. אז זה מרגש מאוד מה שאתה אומר, כי אתה יודע מה, בדרך לפה, התפללנו אני והצוות מאחור, תפילת מנחה באחד המקומות. והיה חשוב לי בסוף התפילה לעבור ולראות את הספרים. למעט ספר מסילת ישרים שאני יכול להגיד שאני רואה אותו בכל מקום. ושס. והשס כמובן. אתה יכול לראות פה חזון איש, ופה את חב"ד, ופה ברסלב, ואתה עדיין מרגיש שבמקום שמצמיח גדולי תורה, עדיין שם יש מעין מחיצות, מחסומים. נכון. ואם אתה שואל למה משיח לא בא, אז זאת הסיבה. וואו. ואני לא אומר את זה מדעתי, שפעם אחת אני זוכר, אז הגיע איזה לרב אליהו, איזה אחד מעשירי העולם, אמר לו הרב, חננתי הקדוש ברוך הוא לקח וקח מיליארדים, מה אני עושה כדי להביא את המשיח עכשיו? אמר לו, בהתאסף ראשי עם, יחד שבטי ישראל. כשראשי העם התאחדו, הרבנים הגדולים התאחדו, התאחדו השבטים, והיא בישורון מלך. אותו גביר ניסה, מסתבר שאת הדבר הזה לא קונים גם במיליארדים. אני זוכר שהלכתי בשליחותו של אבא כמה פעמים לייצר את האחד הזה, כדי שיתאסף. לגודל חשיבותו, גם גודל המניעות שמוטלות עליו, אבל אני חושב שכן אנחנו נמצאים בתהליך. זאת אומרת, היו תקופות שבהן הבידול בין כל הקבוצות בעם ישראל היה מאוד עוצמתי. לא רק ספרדים ואשכנזים שלא היו מתחתנים בכלל אחד עם השני, אלא היו גם תקופות שלא היו לא משתפים במניין. אני אומר לך ככה בנחישה ובסוד, פעם חוויתי את החוויה הזאת. על בשרך. על בשרי. שלא צורפו אותי למניין, הייתי 10, חיכו לה 11. די מעליב. אבל באותה שעה, לא יודע, חננתי הקדוש ברוך הוא לא להעלב אלבון אישי. להעלב אלבון לאומי. ומאז זה לא קרה. ואני ממש מרגיש שיש פה תהליך מאוד מדהים. אני גם רואה את זה בתפקידי כרב בעיר, ש... ברוך השם, אני ממש מרגיש מחובר עם כל הקהילות שיש פה. מגיעים אליי בכל המגזרים לשאלות ותשובות, וגם כאילו ברכות, אני... אגב, גם הייתי אצל אבא, זאת אומרת, מאיפה למדתי, מאיפה... מאבא. הוא היה... יכול לדבר בכל מקום. עם אותה, באמת מאותה אהבה. אהבה ענקית לכולם, ומעולם לא יסכים שיגרו לו רב של מגזר. פעם כתבו לה באיזה מקום, הרב של המגזר הדתי-לאומי, אמר, אני בקש, תמחקו את המשפט הזה. מה פתאום? אין דבר כזה. מי שבא, בא. יש לו ספרדים, יש פנאי שכולם, ואני משתדל ללכת בדרכו, הלוואי יזכה. ואני חושב שהציבור היום בשל לזה. בוא נאמר ככה, מי שהכי בשל לזה, זה בעל התשובה. כן. הם הכי מתוקים בתחום הזה. הם, כל בעל תשובה, בסוף מגיע, אמר לי, הרב, אני רוצה להישאר כל החיים שלי בלא, בכלל ישראל, ולא... זה מדהים המתח הזה שאתה מתאר. תמיד בעלי תשובה, יצא לראות את זה גם בצבא. יש בהם מעין קנאה על מי שגדל בבית, ויש לו גיר שדה, אנקוטה, ויש לו מסורת בית אב, אבל תמיד אלה שבאו ממסורת בית אב, ויש להם גיר שדה, אנקוטה, הם מקנים בבעלי התשובה שבאו, מה שנקרא, המחסומים נפלו בלי כל, בלי כל מחסום. כתוב, מקום שבעלי התשובה עומדים. כן. אתה יצא לך בשנים האחרונות להעמיק בכתבים של הרב, באגרות, ללקט אותם גם, נכון? כן, אספתי לעצמי. ברור שכל אחד לומד לפי... זה לעצמך? זה משהו ששמרת לצלך? או משהו שאתה עובד עליו עכשיו? אני עובד את זה לעצמי. אולי פעם אתן את זה גם מחוצה, אבל לעצמי אני רוצה, אני חשוב לי להבין יותר לעומק את התורה של הרבי, להבין את ה... את הפנים שלו, את הנשמה שלו, כמה, שוב, סליחה, זה נראה לי קצת פלישה, אבל הוא כתב את התורה אפילו כדי שאנשים ישמעו וילמדו. אז בשביל זה אני מעיז ללמוד את התורה שלו. יש איזו נקודה שבה, שחשוב לך להעיר מתוך אותו לימוד ואיסוף חומרים עד כה?
אז אני חושב, כן, יש מושג שכתוב בספרים, בזוהר, בכתבי הארי, על החובה של אדם להסתכל על דברים בגודל, מוכרים לגדלות, זה נקרא. ואני חושב שזה אחד הדברים הכי בסיסיים שהרבי לימד אותנו להסתכל על דברים... ראייה רחבה. רחבה, ממש. עונג. ממש. אדם ענק, ענק, ענק. וככל שאתה לומד יותר את הדברים, אתה מסתכל על כל דבר במציאות. עכשיו, הוא מסתכל על דברים שהיו בדור שלו, כמובן, קדימה, אחורה, ודאי, אבל במבט ענק. מה זה נקרא מבט ענק? רק במילה. בסוף אנחנו רוצים שהצופה בבית יבוא ויגיד, או, אני רוצה לסגל לי, כמו שהרב שמואל אליהו אמר בשם הרבי מלובביץ', לסגל לי ראייה רחבה. מה הטיפ שאתה נותן לצופה בבית כדי להסתכל בראייה רחבה? כבר בסוף השידור. אז אני אמר לך, אני אשאל על דבר שקורה בדורנו. הוא דיבר בזמנו על פירוק הנשק הגרעיני בעולם, ואני מסתכל מה שקרה נגד השנה, שתוכניות הנשק הגרעיני של צפון קוריאה ושל איראן קיבלו מכה רצינית, נכון? בעיניי הדבר הזה הוא בדיוק מה שהוא קרא לו. זאת אומרת, זה תיקון העולם. העולם נתקן ולא יישא גוי גוי חרב. אז נכון שזה לא קורה ביום אחד, גם ההסכמים ההם לא קרו ביום אחד. לקח מ-67 עד מתפשין א', 23 שנה לקח עד שזה הבשיל. זאת אומרת, ראייה רחבה היא להיות ער כל הזמן לתהליכים, למגמות, הכלל עולמיות ובטח הלאומיות. גם שהם לקחו עוד הרבה מאוד שנים, וגם הלאומיות, ודאי. ומתוך זה נגזרות דברים. הזכרת לנו קודם שהוא אמר לא להחסיר שטחים. לא להחסיר שטחים, זה יכול להיחשב כמו רכושנות נדלניסטית, וזה יכול להיות בתוך הבנה שאנחנו נמצאים בתהליך של גאולה, ולא בתהליך של התכווצות. ולא רוצים לסגת אחורה, אלא ללכת קדימה. פשוט קדימה, בדיוק, הולכים קדימה, תהליך הגאולה. ומתוך זה הוא פעל. מתוך מה היה לו האהבה היה גדולה לכל עם ישראל. מתוך זה שהיה לו עומק מבט, אז הוא לא הסתכל על החיצוניות של הבן אדם, אלא על גודל נשמתו. אז איזה נשמה ענקית. אז איך אני לא אוהב אותו, איך אני לא אשקיע בו, איך אני לא אעמוד שעות, ואני אנסה לרומם כל יהודי. יש היה רואה כל יהודי כמו יהלום. זה מבט ענק, הלוואי ואני אזכה במשהו להידבק במבט הזה, במסירות נפש הזאת. הלוואי לכולנו, אחי, לא? אז אני חושב שאין סיום טוב מזה. הלוואי וכולנו באמת נסתכל בראייה רחבה. נצא מהצמצום, גם הפנימי שלנו, וגם כמו שדיברת על המגזרים, ואולי באמת נסיים בשם היפה שבחרו לתת עוד לפני הפרק הזה, עוד הרבה לפני הפרק הזה, לתוכנית המחסומים נופלים. אז שנזכה אנחנו והצופים בבית להפיל את כל המחסומים, אמן. להסתכל בעיר הרחבה, אמן. עם המון סבלנות, אמן. ולגאולה השלמה. אמן. ממש. תודה לברכות. תודה, תודה.